תראו, יש כאילו שאלה בתוכה שהיא לא מצליחה לבטא אותה. ואז היא בהתחלה שאלה למה זה דומה. אבל מה את בעצם רוצה לשאול? מההתחלה. משהו קטן? כן. משהו קטן. איך שאני מרגיש את זה, ויכול להיות שאני טועה, אבל עושה, יש לי הרגשה כאילו... כאילו היא באה... אני איך אגב יודע מה את רוצה לשאול, כן? אני יודע, אני יודע. אני גם יודע אפילו את התשובה. אני יודע, אני יודע, אני יודע, לשאול לברוך. שנייה, חכה, חכה. תעזרו לי, תעזרו. רגע, לא. קודם כל שהוא יסיים את המשפט. קודם כל שהוא יסיים את המשפט, זה לא מה שהיא רוצה לשאול, וזה אולי קשור, אבל זה לא מה שהיא רוצה לשאול. מה שאני מרגיש, כאילו, בשאלה שלה, שיש לה, היא לא באה באיקול, היא לא באה שווה, היא לא באמת באה שווה, אני רוצה... נכון, כי אופנה שאני יודע... היא רוצה להיות מעל הבהמה. זו התחושה שלי, יכול להיות שאני טועה. הבנו, אבל זה לא קשור לסיר, זה נוסף. אנחנו עכשיו מתבוננים במשהו אחר. יש תשובה. רגע, תעצור. זה אמונה של השאלה. רגע, תעצרו. אתה אומר שכשהיא שואלת את השאלה, יש לה מראש אינטרס לגלות משהו, כמו מותר האדם מן הבימה, עין, חוץ מהנשמה. אבל לא כתוב חוץ מהנשמה, אבל בוא נוסיף חוץ מהנשמה. יפה. אבל, כי בתנך, שלמה אמר, מותר האדם מן הבימה עין, כי הכל הבל, ואין הבדל ביניהם. אבל הדתיים שציטטו אותו אמרו, מותר האדם מן הבימה עין, חוץ מהנשמה. אבל לא אמר חוץ מהנשמה. אמר שאין הבדל, ואמר שאין הבדל בין הנשמה. עוד אמר, אין הבדל. אמרו, לא, כי היה להם אינטרס להוסיף. אבל זה לא נושא השיחה שלנו עכשיו. אנחנו עכשיו מנסים להתבונן במשהו אחר. בן אדם שהיא שאלה, יש לה ידיעה, ש... וככל שאני מסביר יותר טוב את השאלה, עכשיו גם בעצם אמורה לקפוץ התשובה, מה בעצם היא מחפשת. יש לי פרוטות. מה? שואלת, מה יש לי פרוטות? לא. במה שונה? לא. זה לא בן אדם, זה מה שהיא רוצה לדעת. במה שונה? כן, זה מה שהיא רוצה לדעת. כי במה היא שונה, אני אתן... במה שונה, במה בבן אדם? מה, בחיצוני? היא תיתן לך תשובה, בזה היא שונה, בזה היא דומה. מה, אבל אני רוצה לשמוע מה היא שונה, מה היא דומה? לא, ברבדים שהם לא... שנייה. אף על פי שאף אחד לא תקום מידה לבין... רגע, תעצרו שנייה, תעצרו. היא לא התכוונה לשאול במה שונה ומה דומה. נעשה מצאת ההבדלים, נעשה מה שונה, מה דומה. היא לא התכוונה, אתה שומע? היא לא התכוונה לשאול למה אמרו דומה לבהמה ולא לאבנים. אז אמרו דומה לבהמה, זה לא מה שמציק לה עכשיו, היא לא שהייתה אומרת את זה, זה לא מה שיש לה משהו אחר שמציק לה. אוקיי, אחרי זה אם ניזונים משמועות, אז אחרי זה, אז אם הייתה אומרים שדומה לבנים, אז הייתה... עכשיו, למה לא בהמה? אני חושב של הבנים. לא, אני אומר, היא, יש באי, מצד אחד אומרת, אני יודעת שהם חצי דומה לבהמה, חצי לא, באחוזים מסוימים, ובכל זאת היא שואלת שאלה. היא בכל זאת שואלת את השאלה למה, או זה. עכשיו, היא גם לא שואלת למה יש נפרדות. למה יש נפרדות זה כולם שואלים בסוף למה יש נפרדות, בסדר? היא עוד לא הגיעה ללמה יש נפרדות. היא במצב יותר טוב, לדעתי. לא, היא לא בלמה יש נפרדות. תכף תראי שהיא משהו אחר מנסה לשאול. מה את מנסה לשאול? מה התחלה נתחיל? בסדר? מה את רוצה לשאול? רק תסתכלו, כשאני אתבונן בשאלה, פתאום בסוף תצוץ השאלה המקורית. אנחנו, כל מה שאנחנו צריכים לעשות כדי לגלות מה את באמת רוצה לשאול, יכול להיות שאת גם לא רוצה לשאול, ותגיד לי, טוב, היא לא רוצה לשאול, וגם זה יכול להיות מסקנה. אבל, אה? מה שאתה רוצה לשאול אותה זה למה? לא, תיאשרו אותי, לא. אנחנו ניקח את מה שאת אומרת, נסביר את מה שאנחנו יודעים עד כה, על השאלה, על התשובה, אז תראי מה את באמת רוצה לשאול. אוקיי, אז מההתחלה תתחילי. האם בני אדם יגמו לבהמות? מה את חושבת? לא, תעצרי, אבל את לא קולטת שאני נותן לך את התשובה, בשאלה שלי יש את התשובה מה השאלה שלך. אתה עזרת לי את השאלה, מה את חושבת? מה את חושבת? בהיבטים מסוימים, כן דומים? אז למה את שואלת? לא, זה לא כל כך מורכב. כי, למה את בכל זאת שואלת? כי? אז למה את שואלת? הנה, את יודעת שבחלקים דומים, בחלקים לא דומים, אז למה את שואלת? נו? מה, כל כך קשה? למה היא שואלת בכל זאת? זה לא הגיע לי לה. אני ברובד יותר פנימי, לא מעניין לך חיצוני. לא, אבל גם בזה היא יודעת. היא יודעת ש... לא, רגע, מה אתה אמרת? תסביר לי. אני יודע... מה אתה טועה? אני יודע להעלות לה בתשובה. לא, לא, תסביר משהו אחר. היא עכשיו מנסה, אם מצד אחד היא אומרת, אני יודעת שבחלק הם דומים בחלק לא, ובכל זאת היא שואלת אותי שאלה אם הם דומים או לא. אז סבבה. למה היא שואלת אותי?
כי... אבל היא יודעת, יש לה את התשובה, היא אמרה אותה, אני שאלת אותה, אמרה לי שאלה שלה. זה לא השאלה שלה, היא פשוט לא מבטא נכון את השאלה שלה. אז מה היא רוצה לשאול? היא לא בטוחה. תעצור. היא מודעת לזה שהרי אני הולכת לשירותים, זה הוא הולך, גם הבהמה זה הוא הולך, יש כאן איזה, אנחנו מאוד מאוד דומים. נכון, אז בחלק אנחנו דומים, בחלק לא. לא, דומים בהכל, כי אין גם אני. אבל היא לא חושבת את זה. היא לא חושבת את זה. אתה לא רואה, תסתכל, שאתה מדבר, אפילו לא מבינה מה אמרת, היא לא חושבת את זה. זה אולי זה. זה אני חושב שהיה מספק אותה להבין למה הם כן דומים. שזה השאלה. אנחנו שואלים שאלה אחרת עכשיו. אנחנו לא שואלים אם הם דומים. למה זה לא מספק אותה? לא. אני שואל, איך יכול להיות שהיא אומרת לי את התשובה, ויש לה את זה, ובכל זאת היא שואלת לי את השאלה. זה לא ודאי לי. בסדר, כי זה לא ודאי לך, זה כל הסיפור. אז עכשיו נתחיל עם מההתחלה. עליתי על זה, זה אני עושה. זה כל הסיפור כולו. אה? אתה ככה? לא, אני קראתי לו, היא לא בטוחה. עכשיו תתחילי מההתחלה, אז מה השאלה שלך? מההתחלה תתחילי. מה את רוצה לדעת? האם זה ודאי שבני אדם נגמו לבהמות? האם זה בוודאות? יפה, מה את חושבת? שנייה, תעצור, מה את חושבת? עכשיו אתה... רגע, תעצור! היא קודם כל... לא יודעת. יפה, לא יודעת, אז עכשיו יש לך שאלה, זאת אומרת, מה קרה? יש בתוכה הבנה שבן אדם דומה? שנייה, זה לא מורכב, זה פשוט, זה כאילו, כמה אצבעות יש לך, בוא נספור. היא הייתה בתוכה בקי של אביך, היא הייתה בתוכה בקי. תקשיבו משהו פשוט, משהו מאוד פשוט. היא בן אדם. שאם עכשיו ישאלו אותו חידון, יש הבדל בין בן אדם לבהמה, הוא יגיד בחלק דומה, בחלק לא דומה, ואפילו ייתן חלקים דומה, חלקים לא דומה. אלא מה? שהיא לא בטוחה שמה שהיא יודעת על המציאות, שזה באמת ככה. אז כל מה שהיא צריכה לשאול, האם באמת הם דומים לבהמה או לא? וכמה ולמה באמת? ואז אני אגיד לך מה התשובה, ואז מה בעצם את אומרת? שימו לב שבהתחלה כששאלתי אותה מה התשובה, תראו, כשהשאלה שלה הייתה, האם בני אדם דומים לבהמה? שאלתי אותה, מה את חושבת? אמרת, חלק כן, חלק לא. כי זאת השאלה כללית, תשובה כללית, חלק כן, חלק לא. אבל בתוכה היה, אבל אני לא יודעת מה האמת. אבל אחר כך שהיא שאלה את השאלה בצורה הנכונה, האם באמת אין הבדל בין אדם לבהמה? אז התשובה לשאלה הזאת הייתה, אני לא יודעת. נכון? זו תשובה. והחלק של הלא יודע על השאלה האם באמת יש הבדל בין אדם לבהמה, הוא זה שהביא אותך לשאול, לא להסתפק בכך תסביר עכשיו את העניין. הבנתם? שימו לב שעל הבאמת היא אמרה לא יודעת, אבל שקודם נפתה שאלה כללית היא אמרה אני יודעת את התשובה. אז לא הבינו מה השאלה. כן? ואם אחר כך כל אחד ואחד ישאר את הוידאו, ואחר כך תשימו לב לניואנסים הקטנים ש... מה את חושבת? זה לא בהכרח ככה, זה רק את חושבת. מה, אמרתי, יש ידיעה. שימו לב למינוחים, ידיעה, חושבת, מאמינה, יש כל דבר של המשמעות. תסבירי את זה. תסבירי, מה היה לנו פה? תסבירי. תסביר אתה. לא, מה מורכב להסביר? לא מורכב, אני קצת... לא הייתה שאלה מוגנת. כי היא לא ביטאה את מה שהיא באמת רצתה לשאול. היא רצתה לשאול האם באמת זה ככה? והשאלה האם באמת זה ככה, היא באמת לא יודעת את התשובה האם באמת זה ככה או לא. היא אומרת, שאלת אותה, האם באמת זה ככה? לא יודעת. אבל כשזה היה השאלה האם זה ככה, כן, אני יודע תשובה כלשהי. זה אחת. ההבדל זה בין האם לבאמת. כי כשזה היה באים, היא אמרה, זה ככה או ככה. שזה היה ב... על הוודאות, אבל זה באמת ככה? הוודאות שאני לא יודעת. הבנו את זה ספציפית? האוטומט שלנו עובד כאילו... לא, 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 עכשיו... מה עומד מאחורה? לא, לא, תקשיבי, תקשיבי. מה עומד מאחורה? חוסר מודעות. חוסר מודעות למה? לעצמך, מה אני רוצה? מה אני רוצה? הנה יש לי. אז למה רע לי? לא יודע. אבל יש לי. אבל זה רע לי, אבל אני לא רוצה את זה. רגע, אבל מה אתה רוצה? אתה רוצה את זה? אבל הנה יש לך את זה. לא, אבל זה לא טוב לי שיש לי את זה. אבל למה זה לא טוב לך שיש לך את זה? אבל אני אמרת שאתה רוצה את זה. לא, אבל אני גם רוצה את זה וגם לא רוצה את זה. רק התבוננות. כן, אני לא רוצה את זה. אני רוצה, אני את זה רוצה כי אני רוצה משהו אחר, וזה נותן לי, ולכן אני לא מסופק מה שיש לי. אז מה אתה רוצה באמת? כן, זה בסדר להיות כנה עם עצמך. מה אני רוצה? אני רוצה באמת לדעת אם זה ככה. לא רוצה לדעת אם זה ככה. אני רוצה לדעת באמת אם זה קרה. אבל אם זה באמת ככה,
עכשיו יש לי שאלה לגבי זה. רגע, לגבי הנושא הזה, לגבי הנושא הזה. כן, כאילו, לא, לפני שאנחנו קופצים קדימה, כן, לגבי זה. לא, זה גם לגבי וגם לא לגבי. אוקיי, אז אחר כך. יש לי עכשיו שאלה, כבר לא בנושא הזה, ששם אני מוצא את זה באמת במבוכה. אני מספר את החוויה שאני חווה, פשוט זה יהיה יותר קל. לא, אז, לא, אז בוא בלי... אז... זה בקצר, זה לא, תוך 16 שניות. אמרתי, אוקיי, אני מחפש את האמת, ואחרי זה פתאום, רגע, סבבה, אז אני מחפש את האמת. מה זה אמת? זה מה שאתה תדעי. לא יודע. אז איך אני מחפש? אז אנחנו תכף...